למה שהולך פה, תסתכלו, מה כתוב פה? מסוף רידינג 55. קריית אונו. יפה? עכשיו תסתכלו, יש פה עוד רציף. הנה, מה כתוב פה? מסוף קריית אונו 55. תסתכלו, שני הרציפים. הנה, 56, מסוף יהוד. איך אני אמורה לדעת איפה אני צריכה לעמוד? בקיצור, רצתי לכאן, הגיע לפה אוטובוס 55, אני דופקת לו, שואלת אותו לאן, מלמל משהו, לא הצלחתי להבין מה זה. הבן אדם שעמד ליד הנהג אמר לי קריית אונו, הוא סגר לי את הדלת בפנים, אני דופקת לו בדלת והוא לא פותח לי את הדלת ונסע. עכשיו אני צריכה לחכות עוד כמה זמן? כי הבן זונה